ביותר שחיפשנו בה את הפגישה הכי טובה של פיגועים בסוכות. לצערנו פיגועים קשים ביותר, 4 נהרגו, וחיפשנו את הפגישה הכי טובה, היות וזה משפט ארוך שלא שייך, פיגועים בסוכות, ולא יאומן מה שמצאנו, התאריך, הפיגועים, יחד עם זה גם זמן של משיח. אם כן, נראה את הטבלה, כפי שאמרנו, מופיע בספר רק, בספר שמות, כמה פרטים בשמות, שזה הסכום משמעותי כמובן, ונראה, גישה הכי טובה, יחד עם זה, עוד פעם נראה את ההופעה של אמת, את משיח, את תשע"ו, שהאמת שזמן משיח הוא את תשע"ו, אבל צריך כמובן תשובה, שמירת שבת, כפי שנראה, ממש הפסוקים אומרים לנו. אם כן, בואו נראה מה הטבלה מלמדת. אם כן, מה שחיפשנו פה, אתם רואים פה את המילה פיגועים. פיגועים מופיע פה, ומה סמוך לזה בסוכות. זה הפגישה הכי טובה, וכולם מופיעים בספר אחד, ספר שמות. אפשר לראות פה ב' זה ספר שמות, וממש בכמה פרקים בשמות מופיע. עכשיו מה שרואים פה עוד, נראה את הפיגועים בסוכות, ויש לנו פה את החמאס, כמובן שהם עשו את זה. מופיע גם המילה טרור פה, ומעניין שמופיע גם נחש, כמובן המלך זה נחש, חמאס, ומה שמופיע פה השנה, A, תו, שין, עין, וו, אפשר לראות, A, תו, שין, עין, וו, ולא יאומן, פה מופיע בדיוק הביטוי, אמת, את משיח, A, תו, שין, וו, אותו ביטוי שראינו גם במקום השני. יחד עם זה, רואים פה ממש גם את החיוב שהיה יכול להיות בשנה הזאת, אם היינו שומרים תורה מצוות. את השבת, הנה יש לנו פה את בן דוד, לא יומן, מופיע פה בן דוד. והפסוק שאומר לנו, ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, כל חלליה מות יומת, כל העושה מלאכה בו, נכרתה הנפש ההיא, ממש לא יומן. רואים בפירוש, כמו שראינו בטבלות הרות, ששמירת השבת היא ערובה למשיח בן דוד שמופיע פה. אבל כשלצערנו מחללים את השבת, מאות אלפים ככה אמרו, בילו את החגים במקומות כמובן, שמיועדים לטיולים, אבל בשבת, אנוכי השם אלוקיך, ההתראה, תדע לך שאני השם אלוקיך, גם השם רחמים, גם אלוקיך בדין. ואז לצערנו, שרות קוראים טרור, שמופיע פה, והעיקר, כפי שאמרנו, המעניין ביותר, שמופיע פה ממש אמת, האמת היא שאת משיח היא בשנה הזאת, תשע"ו, אבל הכל על ידי שמירת התורה ומצוות.